בסביבות 5:45 חתכנו לקנטה, התיישבנו ככה, הכנו את עצמנו, אמרנו סט זריחה, יתחיל להיות כיף, יתחיל להיות מעניין. ממש שמענו כבר את האומן עולה, אני לא אשכח כבר, הכנו כוסות, הכנו זה, באנו לצאת, פתאום בום, אתה מקבל מטח של טילים, משהו כמו 200, 300 טילים. פתאום אני רואה משהו כמו 17 שוטרים מתחילים לרוץ מצד שמאל לכיוון צד ימין. כאילו אנחנו היינו באמצע, היה פה שביל לכיוון הכביש, ופשוט פה עצים יער, מפה השוטרים מגיעים, אני גם אומר לחבר שלי, צלם את זה, תראה, כולם עם מקדחים שלופים, יש פה מחבל נראה לי. אמרתי לו, דודו, אל תיסע, יש שם ירי. פתאום אני רואה רכב טס על איזה 80 קמ"ש, רכב אדום, ניסן, אני לא אשכח, שבור לו כל הקדימה, והדבר הראשון שעולה לי לראש זה כאילו, דודו, הבן אדם דלוק, תיזהר, הוא נכנס לפאניקה שלא ייכנס בך. טוב, באמת הוא מסתכל, לא עובר 3 שניות, בום, מטיס אותנו לצד. דודו יוצא בעצבים, אני בא לצאת, רואה פתאום את כל השמשה מחוררת. אני צועק לו, דודו, ירו בהם. אנחנו רצים לרכב, פותח את הדלת, נופלת לי בחורה עם חור בישבן, ואם אני לא יודע, זה היה חור בחזה, היה לה 2 חורים. נבהלתי מהסיטואציה, היינו צריכים להוציא אותה, הוצאתי, אבל נבהלתי ואמרתי, אוקיי, מה עכשיו? התחלתי לרוץ. עכשיו, רצתי בעמוק משהו כמו 0.5 קילומטר של פקק של רכבים. אני מנסה להגיע לכוחות ביטחון, אמבולנס, שאמבולנס לא יכול לעבור בכלל בצד השני. ועל הדרך אני כאילו צועק לאנשים במסיבה ברכבים, צאו, יורים עלינו, יורים, תצאו. אנחנו לא מסיימים את המשפט, מקבלים מטח יריות. פעם. מתחילים לברוח לאמצע זה, לכיוון הרכב שלנו. אנחנו מגיעים לכיוון הרכב, כמו בסרטים. מטח ירי על כל הרכבים, פה. שכל האדמה רועדת, את רואה, אנשים פשוט נופלים, נוחתים, אנחנו מתחילים לרוץ בעמוק. משהו כמו, אני מצליח לרוץ משהו כמו חצי שעה, 20 דקות, ואני בחור גדול. וממש, את רואה, בחורה נופלת, עוד גבר נופל, ואתה בסטרס, אתה בעמוק, אתה פשוט מרגיש שאתה נלחם על החיים שלך. זה הרגע שאני רץ עם בחורה, ואני תופס לה את היד ואני אומר לה, רוצי, והיא לא מצליחה לרוץ. ואז היא צועקת לי, קיבלתי כדור ברגל. עכשיו, אתה באמצע ריצה בעמק, ואתה גם מקבל את זה, אתה לא רוצה לי אפילו להסתכל, אבל אתה מסתכל רגע, ואני רואה את הרגל מדממת. זה היה נראה כאילו היא קיבלה מכה ברגל. ואנחנו רצים איזה 5 דקות, פשוט אחרי 5 דקות אני רץ איתה ככה, אני גורר אותה, באיזשהו שלב נעלמת לי היד, כאילו אני מרגיש שטון נפל. אני מסתכל, אני רואה אותה על הרצפה, אני לא היה מרחק גדול, אז לא היה יותר מדי לחזור, אני פשוט מתקרב אליה, אני עושה לה, בואי. ואז אני רואה את הרגל פשוט לא במקום. ואתה אומר, איך היא רצה ככה 5 דקות? הרגל לא במקום, אין מה להחזיר, כאילו, הרגל לא במקום, הרגל ככה. איך היא רצה את זה? רק כמו בסרטים, 4 אופנוענים, 3 זוגות, 2 זוגות MK, קלאץ', 1 קלאץ', 1 RPG ועוד 1 קלאץ'. וכמו בסרט, פשוט תופסים את הרובה ומתחילים לראות פאף. עכשיו, זה הכל בשבריר שנייה. אתה מסתכל ואתה אומר, יש לו RPG. פתאום אתה רואה את ה-RPG נשלח. ברגע שאתה רואה את ה-RPG נשלח, אתה לא רוצה להסתכל. אתה גם מפחד שזה יפגע בך, אתה לא מדמיין לאן הוא הולך. שומע בום מחריש אוזניים וצרחות של אנשים, אני לא אשכח, צרחות של אנשים. אני אישית לא ראיתי איפה זה פגע. שמעתי את הבום ואת הצרחות ופשוט רצתי. ושם כאילו כבר הבנתי זהו, זה כאילו, אם אלוקים לא עושה לי פה נס, אני מת. אתה מרגיש בסרט אימה שהוא לא נגמר, כאילו אתה עובר נקודה, יש ירי פה, עובר נקודה, אתה רואה גופות פה. בלי הפסקה, אנחנו נוסעים, אנחנו היינו בטוחים שאנחנו הראשונים, שתביני את ההזיה, אנחנו רואים מחבלים מאחורינו. אנחנו נוסעים ואנחנו רואים כבר גופות בצדי הדרך. שאתה אומר, איך הגיע לפה מחבל, איך זה הגיוני, עקף אותנו ולא פגע בנו, מה הלוז, איך זה... סבא שלי אומר לי, תשמע, אלעד, יש אסון נורא, 22 הרוגים. אני זוכר שהיה בא לי כל כך לבכות, עד עכשיו לא בכיתי, כאילו, זה לא יצא ממני, לא, זה היה מקום לרגש להתבטאות. אני זוכר שרציתי לבכות והסתכלתי עליו, סבא, יש לך מעל 300 הרוגים, הנה עכשיו יש לך 300 הרוגים, אני ראיתי את זה בעיניים. סבא שלי אומר לי, מה פתאום, זה לא הגיוני, אני הייתי במלחמת יום כיפור, כאילו, אני ראיתי, סבא, היום מתו 300 אנשים, אני ראיתי אנשים מטווחים, ראיתי אנשים מקבלים כדורים בראש, סבא. ואני זוכר שסבא שלי לא מאמין. סבא שלי אומר, אלעד, כתוב 22, אני אומר לו, סבא, היום יעלה ל-400.